שלום לכולם, שמי עירית מולטו, ואני שמחה שאתם מצטרפים אליי לחלק ב' של השיעור שעוסק בבלט בתקופה הרומנטית ועיבוד מחדש. בחלק ב' נתייחס לעיבוד מחדש של היצירה ג'יזל מהתקופה הרומנטית. אנחנו נתעמק בנושא שנקרא עיבוד מחדש, מה מהותו? מה משמעותו, איך הוא מתייחס לגרסאות חדשות ואיך הוא מגיב ליצירות בלט קנוניות. נתמקד ביצירת ג'יזל מאת הכוריאוגרף מאץ אק. היצירה נוצרה בשנת 1982. היא יוצרת פרשנות חדשה ומאתגרת את נקודות המבט על ההוויה האנושית תרבותית ועל תהליכים חברתיים שנקשרים לגוף המחולי ולמגדר. אז עיבוד מחדש, מה הוא? מה זאת אומרת עיבוד מחדש? או מה בין שחזור לעיבוד מחדש? כאשר אנחנו מדברים על שחזור, משמעותו שלהקה בעצם משחזרת אחד לאחד יצירה שנעשתה בעבר. זאת אומרת, למשל, להקת הבלט הישראלי עושה שוב את ג'יזל, יכולה לשנות בו משפט תנועתי כלשהו, או את סדר הדברים במקצת, אבל בעצם זה שחזור מדויק של היצירה ושל העלילה. עיבוד מחדש, לעומת זאת, יוצר פרשנות חדשה, לוקח את העלילה ומשנה בה, עושה בה טוויסט מסוים, או יוצר בה אפשרות חדשה לקרוא את הטקסט, וזאת בעזרת האמצעים האמנותיים. מה בעצם מניע כוריאוגרף עכשווי ליצור עיבוד מחדש ליצירות הבלט? אשמח אם תחשבו על זה קצת, ורק אומר שבעצם כוריאוגרף עכשווי מביע את עצמו, ויוצר יצירות שנקשרות להוויה שלנו, או להוויה שלו העכשווית. הוא לא מבקר יצירות מן העבר, אבל הוא כן יכול לחתור תחתן, ולאפשר לנו התייחסות חדשה לדמויות. בהקשר לכך, אני רוצה להתייחס למושג דקונסטרוקציה. מה זה המושג דקונסטרוקציה, וכיצד הוא נקשר ללמידה שלנו על עיבוד מחדש? אז אני אגדיר לכם את המושג. דקונסטרוקציה זו בעצם תורת ביקורת תרבות שגיבש הפילוסוף הצרפתי ז'אק דרידה בשנות ה-60 של המאה ה-20 בהקשר לביקורת הספרות. הוא פיתח שיטת קריאה שעל פי על הטקסט יכולות להיות אינספור פרשנויות ללא קשר לכוונת המחבר, ודווקא על פי מה שלא נאמר על פני השטח. תורה זאת טוענת כי לא ניתן לבחון תופעות או לקרוא יצירות על פי אמות מידה מוחלטות או אובייקטיביות. בניסוח כללי, דקונסטרוקציה היא פירוק הטקסט והבנייתו מחדש במסגרת קריאה ביקורתית של טקסטים. במובן הזה, הטקסט הוא יצירת הבלט אליה אנחנו מתייחסים. מתודה זו חותרת תחת מבנים של משמעות בטקסט עצמו, כדי לפורר כל משמעות יציבה או אפשרית בקרבו, ומאפשרת לנו הרבה פרשנויות. דוד גורביץ מגדיר דקונסטרוקציה כפרקטיקה של ביקורת בעולם הפוסט-מודרני. הדקונסטרוקציה שואלת מה באמת מסתתר מאחורי טקסטים או תופעות תרבותיות ברובד החברתי, הפוליטי והמיני. אנחנו נראה כיצד המושג הזה מתחבר בעצם לאופן שבו נקרא את הטקסט, את היצירה של מאץ אק. וכיצד אנחנו מתייחסים לחתרנות של העיבוד מחדש, כיצד היא נוצרת? אז בעצם החתרנות של העיבוד מחדש ליצירות הקנוניות נוצרת מעצם המתח שבין הטקסט המקורי, כלומר ג'יזל מהתקופה הרומנטית, לחדש, כלומר ג'יזל של מאץ אק.
אז מי זה הכוריאוגרף מאץ אק? מאץ אק הוא אחד הכוריאוגרפים הגדולים והנחשבים של המאה ה-20. הוא נולד ב-1945 בשוודיה, לרקדנית בריגיט קולברג ולשחקן אנדרס אק. הקריירה שלו בעצם נעה בין תיאטרון למחול, כי גם כילד בעצם הוא קיבל השראה מאמו ומאביו. בתחילת הקריירה הוא היה במאי. ואולם ב-1973 הוא מצטרף כרקדן ללהקת הבלט קולברג, שאותה ניהלה אמו. ובהמשך הוא הופך להיות גם כוריאוגרף שלה. ב-1978 הוא הופך להיות המנהל האומנותי של להקת הבלט קולברג. מאץ אק ידוע ככוריאוגרף שיצר עיבודים מחודשים רבים ליצירות בלט קנוניות, ביניהם ג'יזל, אגם הברבורים, היפהפייה הנאמה ועוד. ואולם הוא יצר יצירות רבות נוספות שאינן מתייחסות דווקא ליצירות הבלט, כגון A Sort of, Apartment ועוד. לכוריאוגרף מאץ אק שפה תנועתית ייחודית. ביצירות שלו ניתן לראות שהוא משתמש בטכניקה של הבלט הקלאסי, בוורטיקליות, בשאיפה של הגוף למעלה של הבלט הקלאסי. אך כמו שאמרתי, העניין בעיבוד מחדש הוא המתח שבין הישן לחדש, כלומר השילוב של הבלט הקלאסי עם כובד המשיכה והקרבה לקרקע של המחול המודרני. הוא משתמש בפליה רחב מאוד, הוא משתמש ברצפה, ואם בבלט הקלאסי יש פוינט מאוד ברור, הרי שאצל מאץ אק אנחנו נראה גם פלקסים רבים מאוד, שממש מאפיינים את השפה התנועתית שלו. בנוסף, תנועות טורסו גדולות, תנועות בית החזה שמאפשרות האשרה של המנעד הרגשי. נקודה שלישית בשפתו התנועתית היא תוספת של תיאטרליות. כפי שאמרתי, למאץ אק יש גם ידע רב בתיאטרון, ותיאטרליות מאוד נוכחת בשפתו התנועתית, המימיקה שעוזרים לעצב ולאפיין את הדמויות. ובנוסף, כמו במחול המודרני והפוסט מודרני, תנועות יומיומיות שעוזרות לקשר למציאות ולהוויה העכשווית. אז ג'יזל של 1982. מיית. אם תסרקו את הקוד שקיים כאן בשקף, תוכלו לראות את החלק הראשון של היצירה, את המערכה הראשונה. היצירה נפתחת בעצם כשג'יזל היא על הרצפה, על הקרקע, מחוברת לטבע, פונה אל הטבע. ובעצם תמיד יש חשיבה שהאישה בעצם היא הטבע והגבר הוא המחשבה. וכאן אנחנו רואים בעצם את ג'יזל מחוברת לגוף ולטבעו, מחוברת לטבע, מעין עם האדמה, מחצינה מיניות שקיים בגוף, מחצינה יצרים, מחצינה דחפים. מאץ אק מאפיין אותה כילדותית, שונה, אחרת, מעט פרובוקטיבית. הרי ילדים לא מחצינים, מדחיקים את מה שהם רוצים לעשות. ילדים אין להם מעצורים, הם מתנהגים באופן הכי טבעי שאפשר. ורק כאשר אנחנו גדלים, אנחנו מבינים בעצם מה החברה דורשת מאיתנו, מהם הציפיות של החברה ביחס אלינו. וג'יזל כאן פועלת למעשה בניגוד למוסכמות. היא עושה מה שהיא רוצה, מחוברת לעצמה,
כפי שאמרתי, למיניות, ליצרים, לדחפים, היא בעצם אישה ממשית, בשר ודם. בניגוד למה? בניגוד לאישה הוורטיקלית של הבלט הקלאסי. כאן אנחנו רואים אישה ממשית, לא אישה דמיונית, אישה ווילית, אישה שמרחפת ומנסה להתאחד עם הנצח, אלא אישה שמחוברת לקרקע, לעצמה ולרצונות שלה. בואו נתייחס לרגע למערכה הראשונה. אז אם כן, מצאק בעצם שומר על המסגרת של הטקסט המקורי. אותם הדמויות, אבל הוא מאפיין אותם באופן שונה. בנוסף, הוא יוצר טוויסט בנרטיב, בעלילה, שמאפשר לנו לקרוא את היצירה באופן אחר. בנוסף לאפיוני הדמויות השונים, הוא מתייחס גם לאמצעים האמנותיים או מכניס אמצעים ויזואליים שונים שמאפשרים לנו לראות, לקרוא באופן שונה את היצירה ואת הטקסט שלה ולהתחבר לתהליכים חברתיים, פוליטיים, מה זאת האישה הזו. אז התפאורה נראית בתחילה כמעין טבע, טבע טרופי, חם, גבעות, הרים. אם נסתכל בעין יותר חודרת, נראה שבעצם מסורטט שם גוף אישה. גוף אישה שבעצם בהיריון, גוף מלא, מעין אמא אדמה. אז מלכתחילה אנחנו מבינים שיש כאן התייחסות לדמות האישה. ומצאק נותן לנו רבדים נוספים באשר לדמות האישה ג'יזל מהבלט הרומנטי. בנוסף, יש לנו כאן אביזרים. יש לנו את החבל, שאיתו הילריון מנסה לאלף את ג'יזל. מצד אחד הוא מגן עליה כביכול, אך הוא בעצם, איך הוא מגן עליה? הוא מנסה להכריח אותה או ללמד אותה לנהוג על פי המוסכמות, כמו ששאר בני הכפר. אמנם בתחילה הם מקבלים אותה, למרות שונותה, למרות האחרות שלה, אבל הם מצפים ממנה שתנהג על פי המוסכמות. אביזר שני שקיים ביצירה הוא הכרית, מעין בובה בדמות ילד. זאת אומרת שהילריון אומר לג'יזל, זהו תפקידך. זהו תפקידך בעולם. את אמורה להביא ילדים. ג'יזל מתנגדת. היא מוכנה להביא ילדים רק כאשר היא רוצה, רק כאשר היא מעוניינת בכך, יחד עם אלברכט. בנוסף, אביזר נוסף שקיים הוא ביצים ענקיות שמוכנסות בהומור גדול על ידי מצאק, ואנחנו מבינים שבעצם יש כאן התייחסות לפריון. והכלשונים של בני הכפר. התלבושות של בני הכפר מבדילות את עצמם מבני המעמד הגבוה. בני הכפר לבושים כחקלאים. בני המעמד הגבוה לבושים את תלבושות מפוארות, שמדגישות את ההבדל בין המעמדות. ג'יזל לבושה בבגדים ורודים וסגולים, המאפיינים, כפי שאמרתי, ילדות, ומבדילים אותה מבני הכפר. ניתן לראות את השימוש של מצאק בשפה התנועתית, באפיון הדמויות, ניתן לראות את השוני בין בני הכפר שקרובים לקרקע, לבין בני המעמד הגבוה שממש משתלטים על השטח, ומשתמשים בטכניקה של הבלט הקלאסי, חולפים על הבמה בגרנד ז'טה גדולים ויוצרים הבדל בינם לבין בני הכפר.
מה קורה בסוף המערכה הראשונה? בעצם, בסוף המערכה הראשונה, יוצר מצעק טוויסט בעלילה. ג'יזל איננה מתה, אבל בני הכפר בעצם מענישים אותה על האחרות שלה, על רצונה ללכת עם אלבריכט. כל עוד היא נהגה על פי המוסכמות יחסית שלהם, הם קיבלו אותה. אך כאשר היא מרדה גם בזה, הם בעצם מענישים אותה. מענישים אותה על האחרות שלה, על הרצון שלה להיות אמיתית עם עצמה, ובעצם מדירים אותה מן החברה. יש כאן אפשרות להתייחס לאחר בחברה. מה ההתייחסות שלנו למישהו שונה מאיתנו? האם אנחנו מקבלים אותו בתוכנו, או האם אנחנו מדירים אותו מתוכנו? יש דוגמאות רבות לזה במציאות. החל מהדרת להט"בים, וחלה בהדרת נשים. זאת אומרת, יש כאן אפשרות לקרוא את היצירה מנקודות מבט שונות שמתייחסות לאחר, האם האחר הוא אישה שמחוברת לעצמה, שלא עונה על ציפיות החברה, ומה הם יחסי הכוח בחברה? מה מעמד אישה? מה אישה בחברה? מה מעמדו של האחר? מה מעמדם של אלה שאינם כביכול נאמנים למוסכמות החברתיות ולציפיות החברה? אז בעצם מי שמעניש את ג'יזל הם בני הכפר ולא בני המעמד הגבוה, מענישים אותה ובעצם משתיקים אותה. מעין מוות אחר. במערכה השנייה אנחנו נראה לא את היער הקסום, לא את הלובן המרהיב והיפהפה של היער, כפי שראינו בתקופה הרומנטית, אלא ניכנס ללובן אפרורי, מקפיא דם, של בית חולים לחולי נפש. אם תסרקו את הקוד שמשמאל, תוכלו לראות חלק מהמערכה השנייה. במערכה השנייה בעצם אין וויליות. אין כאן את הוויליות שמרחפות באוויר, אלא נשים שהושפזו, שהודרו מהחברה בגלל השונות שלהם, והוכנסו לבית חולים לחולי נפש. בעצם המערכה השנייה היא ריאליסטית. יכולה להתקשר למציאות שלנו. אנחנו נראה שהתפאורה השתנתה. במקום הטבע שראינו במערכה הראשונה, או במקום היער הקסום שראינו בבלט הרומנטי, אנחנו רואים ציור של עברי גוף קרוטים. כי בעצם יש כאן הפרדה בין הגוף לנפש. התייחסו בצורה נוראית לנפשה של ג'יזל, והנפש קרוטה מהגוף. אנחנו נראה שיש כאן אביזרים, נראה שוב את הקרית בדמות בובה, כאשר אלברכט נכנס לנסות לשכנע את ג'יזל ללכת יחד איתו, בעצם היא מתנגדת. היא רוצה להישאר במקום שאליו היא מרגישה שייכות. אנחנו נראה כאן את הבובה שאנשים שהושפזו מתייחסות אליה, כי גם הם, האם הן אחרות בגלל רצונותיהם? אולי הם כמו כולן. מה מאפשר לנו להכניס נשים אחרות לבית חולים, לחולי נפש? כיצד אנחנו מתייחסים לאחר? השפה התנועתית מאוד שונה מהשפה התנועתית שהייתה במערכה השנייה בבלט הרומנטית. היא חותרת תחתיה, ובעצם הרבה יותר קרובה לקרקע. אנחנו רואים שכל אישה נראית מעט אחרת. אין כאן ייצוג אחיד של נשים, אלא אינדיבידואליות.
בסוף המערכה אנחנו נראה כיצד אלברכט בעצם מתפשט. מה המשמעות של ההתפשטות הזאת? מדוע הוא מתפשט בסוף המערכה? כיצד בעצם הוא מתפשט מכל סממני הסטטוס שאפיינו אותו, וחוזר להיות עירום כביום היוולדו. בסוף המערכה השנייה, אנחנו נראה את אלברכט עירום, שוב נראה את הטבע, הילריון נכנס, ובעצם חושב שאלברכט מעין חיה, מנסה לצוד אותו, חיה שקרובה לטבע. אך כדי שהוא יחזור לחברה, הוא צריך להתלבש. והיליריון מכסה אותו, וכביכול מחזיר אותו למוסכמות החברתיות. לסיכום השיעור, אשמח אם תענו על השאלות הבאות. א', ערכו השוואה בין היצירה ג'יזל מהתקופה הרומנטית, לבין היצירה בעיבוד מחדש מאת מאץ אק. תוך התייחסות לאמצעים הוויזואליים, תפאורה, אביזרים, תלבושות, וכמו כן לשפה התנועתית. ב. כיצד לדעתכם חותרת היצירה של מאץ אק תחת מאפיין האידיאליזציה של האישה מהתקופה הרומנטית? מקווה שעזרתי לכם במהלך השיעור לענות על השאלות האלה. תודה שהייתם איתי, ולהתראות.